יש אנשים רוצים להתחזק, אבל מפחדים. למה מפחדים? הוא אומר לך, תראה, היום אני קצת שומר, קצת לא שומר. יש לו כמה מצוות שהוא לוקח על עצמו, חלק לא. שבת, למשל, הולך לבית כנסת, עושה קידוש, אבל גם נוסע, גם euh, נזהר לא להדליק אש, אבל דברים אחרים כן, עונה לטלפון, גם וגם. טוב, קודם כל, זה ודאי יותר טוב מכלום. אדם שלפחות שומר שבת חלקית, זה גם משהו. זה לא, לא נכון להגיד או שאני שומר הכל או שום דבר. ואדרבה, אדם שמתחיל, צריך שיתחיל בשלבים. יעלה צעד ועוד צעד, ישמח בטוב שעושה, יתקדם עוד, לא יגידו הכל או כלום. אבל לפעמים יש סוג של פחד להתקדם, כי האדם מרגיש, תשמע, אני היום קצת שומר, קצת לא שומר, ואני מרגיש כבדות, אני מפחד, אם אני אכנס הכל, אולי זה, אולי אני אתמוטט, אולי יהיה לי קשה. ניקח גבר שרירי וחזק. כן, נניח שהיינו עושים פה עכשיו תחרות בין כל הגברים. וההכי חזק היה בא ועומד כאן. ואנחנו ניתן לו חבית של חמישים ליטר מים שיסחב על הכתף. חמישים ליטר זה בערך חמישים קילו. ניתן לו עכשיו שיתקדם, תצעד עם זה. כמה הוא יוכל לסחוב את החמישים ליטר האלה? אז תלוי בכוח שלו, אבל בשלב מסוים, לאחר כמה מטרים, מספר מסוים של מטרים, נגיד, שמע, זהו כבד, לא יכול יותר, מוריד. ניקח את אותו אדם, נלמד אותו צלילה וניקח אותו למקום שיש אלמוגים, ליד אוסטרליה, אומרים שיש שם אלמוגים מאוד יפים וניתן לו לצלול. החבר שלו מחכה לו על החוף והוא מתחיל לצלול. כשהוא נכנס עשר מטר עומק, יש עליו כמויות אדירות של מים. הלחץ האטמוספרי של המים הוא לחץ גדול. ההוא החבר שלו שנמצא בחוף, הוא זוכר שבתל אביב הבחור הזה לא יכל לסחוב חמישים ליטר יותר מכמה מטר. ועכשיו יש עליו טונות של מים. הוא נלחץ, מצלצל אליו, תגיד לי, הכל בסדר? אתה מרגיש טוב? אומר לו, כן, דווקא מאוד נחמד לצלול. הוא יורד עוד עשרים מטר למטה, ההוא נלחץ עוד יותר, תגיד לי, הכל בסדר איתך? הוא אומר, כן, דווקא מאוד נהנה. מתקדם יותר, ההוא כבר ממש בלחץ עצום, תגיד לי, אתה מרגיש טוב, אתה כבר 40 מטר בפנים. הוא אומר לו, אני מתחיל לראות למטה את האלמוגים, את הדגים הצבעוניים, נראה דווקא מאוד יפה. אתה לא סובל? לא, תענוג. כשהוא באמת מגיע לשם, מתחיל להסתובב בין האלמוגים וכל הדגים הצבעוניים, ההוא כמעט מתעלף על החוף. תגיד לי, אתה מרגיש טוב? אתה בעומק עצום, יש עליך טונות. <תענוג> אני מרחם <תענוג> עליך, אתה לא סובל? הוא אומר, אתה מרחם עליי? אני נהנה כאן. אתה, מסכן, יושב בחוף, משחק לי עם צדפים. בוא תראה מה יש פה. אין מים אל התורה. אדם שנמצא מחוץ לתורה ולוקח חבית על הכתף, קשה לו, כי הוא חי בניגוד. אז נכון שזה עושה לו טוב שיש לו לפחות את המים, מה שהוא כבר, ברוך השם, עושה, זה גם משהו, זה גם התקדמות, זה גם צעד טוב. אבל הניגוד הזה לא נותן לו ליהנות מהתורה בעוצמות שהוא היה יכול ליהנות. אבל כשהוא צולל בתורה, מגיע לרבדים היותר פנימיים, פתאום הוא מתחיל להתענג על השם, ליהנות מזיו שכינתו. רואה איזה יופי, כמה השבת תורמת, כמה שמירת נגיעה, כמה הקדושה תורמת. הוא רואה פתאום שהחיים שלו משתנים לטובה. כי עכשיו הוא נמצא בתוך התורה. הוא נמצא בתוך המים, זה נותן זווית שונה לחיים. המוח של האדם הוא בחינה של בור. בור, אתה יכול למלא אותו, אתה יכול למלא אותו בעפר, יכול למלא אותו במים, אתה יכול למלא אותו בכל מיני דברים. מה נמשל ברובד הרוחני של הבריאה? מה נמשל למים? התורה נמשלה למים. כתוב בגמרא, הוי כל צמא לכול המים, אין מים אלא תורה. כלומר, כל מה שיש במים, כל התכונות שמוצאים במים, אנחנו נמצא אותם גם כן בתורה. אם אתה רוצה לדעת מה זה תורה, איך היא פועלת, תלמד על המים. כל מה שאתה מוצא במים תמצא בתורה. המים עוזבים מקום גבוה, יורדים למקום נמוך. הם לא כמו חומר מוצק. חומר מוצק, שמת אותו על מקום גבוה, נשאר שם. המים יורדים למטה. גם התורה עוזבת אדם שהוא שחצן וגאוותן, ועל מי היא שוכנת? על בעלי ענווה. זו תכונה שיש בתורה, רואים שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה על הר סיני. זה, זה יפה לתת תורה על הר הכי נמוך? היה צריך לתת את התורה על הכרמל, על, על האברסט, על הרים גבוהים. לפי מעלתה של התורה. למה דווקא על הר סיני הר כזה נמוך? להעביר מסר לעם ישראל. אתה רוצה לקנות תורה? תבטל את מידת הגאווה והשחצנות, תהיה בענווה, תזכה לתורה. עוד תכונה יש במים, אדם חוזר מעבודה עייף. מותש, נכנס למקלחת, יוצא רענן. ככה גם אדם שרוצה להתרענן מבחינה רוחנית, ייכנס לשיעור תורה, ילמד תורה, יפתח ספר, ילמד, יתרענן. עוד תכונה יש למים, הם מנקים כתמים. יש כתם בבגדים, אדם מתלכלך בבוץ, לוקח מים, שוטף את עצמו, מתנקה. גם התורה מנקה את הכתמים שיש בנשמה. כשאדם נכשל בעבירה, עשה כתם בנשמה. איך הוא יתנקה? על ידי לימוד תורה. יש ספר שער הגלגולים, ספרו של הארי הקדוש, מביא שם רשימה של עוונות, וכותב על עבירה כזו צריך כך וכך תעניות, על עבירה כזו כך וכך תעניות. מרן הרב עובדיה יוסף מביא בספר טהרת הבית רשימה של גדולי המקובלים, שכותבים שכל הצומות והסיגופים והתעניות שצריך לכפרת עוונות, זה רק באדם שלא לומד תורה. אבל אם הוא לומד תורה, התורה מנקה את הנשמה יותר מאשר צומות ותעניות וסיגופים. מה שאמר שם שצריך לצום, הוא אומר זה אדם שלא לומד תורה. אבל אדם שכל יום הולך לשיעורי תורה, לומד תורה, היא מנקה אותו יותר מכל הצומות, הוא לא צריך את כל הצומות והתעניות והסיגופים. זה כוח של תורה, כמו מים, שמנקה את הכתמים. אדם שהראש שלו ריק מתורה, מה קורה מיד? נחשים ועקרבים יש בו. מיד נכנס לו לראש כל מיני שטויות של יצר הרע, של מחשבות לא טובות. מתחיל לחשוב על שטויות, יורד, מידרדר. אבל אם הוא ממלא את הראש שלו בתורה, כשהראש מלא במים, שום נחש ועקרב לא יכול להיכנס בפנים.